טילים, לא מבדילים פה בין ערבים ויהודים. אני רואה שהטילים נופלים עלינו. הבן אדם הזה כאן הוא ערבי, הוא אח שלי, והוא מוכן לחיות איתי בשלום. הבניין ההיסטורי, וואו וואו וואו, זה בית היסטורי של אל-תיחאד. אנחנו צריכים להיפגע, אנחנו צריכים ילדים שלנו הולכת לבתי חולים. ואיזה מישהו מהצד קורא לי, מאיפה אתה? אתה מאל-ג'זירה? אז אתה מסתכל עליו ככה מהצד, ואתה לא עונה לו. אז הוא אומר לך, אם אתה מאל-ג'זירה, שאם לא יברך אותך, שתתקע בכל מקום. אנשים צריכים לפנות אנשים פצועים, ואין אמבולנסים. אתה מכיר אנשים שאתה פוגש כמעט יום-יום. חיפה זה לא עיר שמנותקת וכל אחד לחוד וכל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה כמעט כולם בשותף. אתה רואה את האנשים, אתה מרגיש אותם. החום של החיפאים הוא לא חום של כל עיר אחרת, אני בטוח בזה. לא מפגינים בין דם לדם. לא. אני בן אדם, אנחנו גם הוא בן אדם. יש לנו דו-קיום, שלא יהרסו לנו את הדו-קיום פה. נסראללה לא יצליח לעשות את זה.